מגיע לטורניר בפוקר לייב. נכנס למקום ואומר שם היי, קונה כרטיס, יושב בסית, סופר את הרמה ומתחילים. מקפל לו, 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 מקפל לו. מתחיל לשחק, לוקח קופה, ממשיך לשחק, לוקח קופה, וקצת מבלף, לוקח קופה. יורה על זה, מבלף את זה, מנצל את זה, חוזר על זה, דוחף על זה, לפעמים נתפס ובפלופ מהמר קופה, לא משנה בכלל בבא, בטר מהמר קופה בחצי, בדיבר דוחף סחורה. הוא יקפל כי הוא מפחד, הוא יקפל כי הוא מפחד, הוא מפחד כי זה המון סחורה. הוא יקבל הכל כי הוא מפחד, הוא יקבל. שילם לי שיט! כאילו מקפל לו, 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 מקפל לו. מהמר קופה, לא משנה בכלל מה בא, בטר מהמר קופה וחצי, בדיבר דוחף סחורה. הוא יקבל, הוא יקבל, הוא יקבל, הוא יקבל, הוא יקבל, הוא יקבל, הוא יקבל. שילם לי שיט! מגיע לטורניר בפוקר לייב, מגיע לטורניר בפוקר לייב, מגיע לטורניר בפוקר לייב.